לשאול אתכם שאלה ששאל יהודי מהצולה. הוא הגיע לאירוע לא עליכם ולא עלינו ולא על אף מקום, אף יהודי, ובאירוע הזה פתאום הוא רואה, הוא ניגש לטפל במישהו, פתאום הוא רואה קרוב משפחה שלו שוכב ליד, קרוב משפחה של ה... לא של הפצוע אלא של האיש הצולה. ואז הוא שואל שאלה מאוד לא נעימה, מותר לי לעזוב את זה שפניתי לגשת אליו וללכת לשם? אז בוא נאמר, אתה צודק, זה גם לפי הכללים של התורה קודם כל. הרב גבריאל מאיר הערה נכונה, קודם כל צריך ללכת למי שמסוכן יותר. אני לא יכול לשער את זה. הם נראים לי כולם באותו מצב. אין לי את הכלל ההלכתי הזה עכשיו. מה? ניגשת, אתה מסתכל, פתאום אתה רואה מזווית העין קרוב משפחה. הלכה, חבר'ה, כתוב בפסוק, מבשרך לא תתעלם. אם התחלת לטפל בראשון, אסור לך לעזוב אותו. לא התחלת לטפל בראשון, תעזוב אותו ותלך לשני. כלל הלכתי, אין מה לעשות. שאלה שנייה. אדם שקיבל, כל השאלות שאני אומר לכם עכשיו, זה שאלות אמיתיות שהיו בתקופה האחרונה, אני משתף אתכם בתור חברי הנהלת בית הדין. אדם שקיבל, קיבל בטעות, קנה בטעות, מוצר של חלב נוכרי. הוא לא משתמש בדברים כאלה. הוא גם לא מעוניין להעביר את זה ליהודי לא דתי אחר. הוא שואל, האם מותר לי לתת את זה לאיזה אחמד, לא בן שרה, שנמצא פה, עובד פה בבניין ליד, כי יש בתורה פסוק, לא תכונם, לא לתת לגוי מתנת חינם. עכשיו אני נותן לו חלב עקום, מתנה בחינם. מותר לי? אם אני מנצל אותו, זה בסדר. אני לא מכיר אותו בכלל. גוי. כיוון שאני לא צריך את זה. ומצידי הייתי זורק את זה, סברה נותנת שאין כאן. דבר שני, טמטום המוח והלב, שיהיה לו. הלאה. כן. האם מותר לי, שאלות אמת, חבר'ה. יש לי פועל... אתה אומר שהמוח שלו כבר מטומטם. אז יכול להיות יותר. בכל דבר יכול להיות יותר. שאלה נוספת. האם מותר לי להעסיק נוכרי? יש אדם שמחזיק פועל, מטפל, איך קוראים להם בבית, מסייע, עובד זר, מטפל באבא הזקן, אבל זה בן אדם אדוק בדתו, בדת הנצרות, וכל מה שהוא מרוויח, עשר העשרנו לך. הוא נותן לכנסייה, והוא אומר לך את זה, שהוא נותן לכנסייה כל דבר שהוא מעשר, האם יש לי איסור להעסיק אותו? כשמהאלף שקל שהוא מקבל ממני, מיד 100 שקל הולך ישירות לכנסייה. תשובה, מוריי ורבותיי, תשובה. יש עבודה זרה ויש שיתוף. הנצרות היא שיתוף. יש אלוקים ויש אפר לפיהם, יושקה ומרים. הם שלושתם משהו ביחד, בשילוב. זה נקרא שיתוף. שילוב שהם קוראים אותו. שיתוף לא נאסר להלכה על גויים. לכן, הנצרות היא עבודה זרה בשבילנו, אבל בשבילהם, לדעת רוב הפוסקים, היא מותרת. ולכן מותר לו לתת כסף לכנסייה. הבעיה תהיה כאשר יש לי אדם מאודו, שאני עובד אצלי, והבן אדם הזה נותן לאליל שלו מעשר, לבית עבודה זרה מעשר, זה עבודה זרה גמורה. היא אסורה לא רק עליי, היא אסורה גם עליו. ואסור לי לסייע לו לדבר עבירה.
כאן תהיה הבעיה. זה קשור לכל מנהלי בית החבד, שהם מחזיקים עובדים, יש מנהלי בית חבד אומרים שיש להם עודים נאמנים להם יותר מכל עובד אחר. והם מחזיקים אותם ממש. אתה צריך לבדוק, אם אתה יודע שהוא נותן הוראת קבע קבועה מהמשכורת שלו לשם, זה מהווה בעיה. לא, לא מעניין אותי. משהו קבוע ישירות מהמשכורת. מה ש... כן, לא, כן, לא, לא מטוח. אתה יכול לא להתעניין, כן. בטח שזה עבודה זרה. לא, אבל בשבילהם זה שיתוף, זה לא איסור. אז מה, אסור לי להיכנס? הרב, הגאון, חכם, אליהו, תשמע משהו. כשהם מנשקים להפסל או להצלב, הם לא אומרים כלי אתה. הם לא אומרים, הפסל הוא איזשהו סמל של איזשהו דבר, אבל הם טוענים שבורא עולם לא עזב את השמיים ואת הארץ, אלא שהוא משתף. אז הפסל שלהם זה לא הפסל של אלה שמשתחווים אני לא יודע שמה, באודו, לפרה. זה לא אותו דבר. זה שתי בחינות בעבודה זרה. במסכת עבודה זרה של אברהם אבינו היה 400 פרקים. אתה יודע איזה עומק יש בהבדלים בין העבודה זרה, אבל זה הבדל מוחלט. זה סמל. אצלהם הפסל, אצל הנוצרים זה סמל. ואצלהם זה לא רק סמל, הוא עצמו יונק. הוא עצמו יונק מההוא, מהשור שלמעלה, הוא עצמו, זה הדבר הזה. לא, לי זה אסור. אני, אמרתי זה, אני היהודי אסור בשיתוף. לי זה אסור כעבודה זרה. אם הם עושים אותו, לי זה, זה בדיוק הנקודה. שמה שהם עושים בשיתוף, בשבילי זה עבודה זרה. כן. לא שאני אעבוד את זה. זה נאסר בשבילי לעבודה זרה. זה בדיוק, זה הבדל דק. כן. פעילה אסורה לנו, כן. היא הייתה פעם, והיום זה מוזיאון, נכון, אז הבנתי נכון, שזה, נכון, אבל נכון. אם אני מעסיק נכון. מוסלמי, אז לדעתי זה הכי, הכי פחות בעייתי. לכאורה זה הכי פחות בעייתי. שלא ישמעו אותך פה או אחר. אני רק אומר מבחינת עובדות. אדם ששם אבא שלו שמחה, אבא שלו קוראים אותו שמחה. שם של הקלה שלו גם כן שמחה. האם כדאי שאחד מהם יוסיף שם נוסף בגלל צוואת רבי יהודה החסיד שאומר שלא יהיה אותו שם? שהקלה תוסיף שם. האם צריך להוסיף שם? מה פה השאלה? שהקלה תוסיף ששו. זה שתי חמות, חמות ואישה. חמה ואישה, שניהם אישה. פה זה איש ואישה. האם זה? אז יש כאלה טוענים מהמפרשים על צוואת רבי יהודה החסיד, כפות מרים, הם טוענים שפה במקרה הזה, כיוון שזה איש ואישה, זה שני דברים. אבל יש טעם יותר על פי פשט בצוואת רבי יהודה החסיד, שכדי שהוא לא יקרא לאשתו בשם של אבא שלו, והוא כאילו מזלזל בכבודו של אבא שלו. וזה קיים גם כאשר זה איש וזו אישה, כי השומעים לא תמיד יודעים למי אתה קורא מיד. שומעים אותך אומר שמחה, אז אולי זה אבא שלך, במיוחד שנמצאים בשמחה משפחתית. אז כיוון שכך מן הראוי, לא חובה, אבל מן הראוי להוסיף שם. כן. אדם שגנב, חבר'ה אתם מפסידים, אתם מפסידים. חבר'ה אתם מפסידים.